שלום, בואו נדבר קצת על משרד עורכי דין ועל הכללים החלים עליו ועל אופן הניהול שלו. עורך דין, כמה מפתיע, נדרש לתת שירות במשרד עורכי דין. זה נובע מתוך כוונה לשמור על כבוד המקצוע. המשרד אגב יכול להיות גם דירת מגורים של עורך דין, אבל לא בית קפה או מדרגות בית המשפט. יש מצבים בהם עורך דין משמש כיועץ קבוע ללקוח, בעיקר לחברות. מה עושים אז? במקרים האלה מותר יהיה לעורך דין לתת שירות גם מחוץ למשרד, בהתקיים 3 תנאים. הראשון, מדובר בעורך דין שמשמש יועץ קבוע לאותו לקוח. השני, הסטייה הזאת נועדה כדי לתת שירות יעיל ללקוח. ו3, שמירה על כבוד המקצוע. כלומר, גם כאן צריך שהשירות יינתן בבית עסק רציני, רק שבמקרה הזה מדובר במקום עסקו של הלקוח. ייחוד משרד עורכי דין. נחזור רגע למשרד. המשרד ישמש בעיקרון רק לעיסוק הזה. אם יש לעורך דין עיסוק נוסף, יתכבד וייתן את השירותים הנוספים במקום אחר. אם אותו עורך דין מעסיק בעל מקצוע אחר, למשל יועץ כלכלי, ניתן להעסיק אותו באותו מקום, אבל שימו לב שהוא מייעץ לעורך הדין ולא ללקוחות, לא של הכלכלן ולא של עורך הדין. אמרנו ייחוד המשרד, הוא משמש רק לעריכת דין. למה בכל זאת יכול משרד עורכי דין לשמש? בנוסף, 2 דברים. האחד, משרד רשום של תאגיד. כפי שתראו בנושא דיני תאגידים, כל תאגיד נדרש למשרד רשום. זה לא בהכרח המקום שבו מתבצעים עסקי התאגיד. לא מעט פעמים תראו שמשרד של עורך דין משמש מען רשום לצורך המצאת מסמכים לחברה שלה הוא נותן שירותים. השני זה העיסוק המכובד שנקרא ענייני ציבור. זה במקרה שעורך דין משמש בתפקיד באיזה ארגון ציבורי שעוסק במטרות נעלות, או שהוא קונסול של מדינה זרה, דברים מהסוג הזה. סניפים. מה קורה אם עורך דין רוצה להתפשט ולהקים סניפים? ובכן, במקרה כזה צריך להקפיד שבכל סניף יהיה לפחות עורך דין מוסמך אחד, שזה מקום עבודתו הקבוע. כלומר, אסור לאייש סניף באמצעות מתמחה או מזכירה בלבד, סניף בכאילו. מי יכול לאשר אחרת? אתם בטח אומרים, הוועד המחוזי. נתקלנו בו הרבה עד עכשיו, כמעט. אישור לחריגה מהכלל הזה ייתן הוועד המרכזי בהתייעצות עם הוועד המחוזי, שהרי הוועד המחוזי הוא זה שמכיר את הנסיבות. איך מתאגדים? עורכי דין יכולים לפעול בשותפות, הם יכולים לפעול גם כחברה. על חברת עורכי דין חלים כמה כללים מיוחדים בנוסף לאלה שחלים על כל החברות. קודם כל זו חייבת להיות חברה ישראלית, כמובן. שנית, כל חברי החברה, כלומר בעלי המניות, חייבים להיות עורכי דין. אסור להכליל שום בעל מניות אחר, לרבות חברת עורכי דין אחרת, ליצור חברה בת. במסגרת הנושא דיני תאגידים, תלמדו כמובן על תקנון של חברה. ואחרי שתשימו לב לזה, תוכלו לשים לב שיש כאן תוספות על הדרישות שחלות לגבי תקנונים של חברה סתם. על מה אני מדבר? כלל ראשון, שם חברה. שם של חברת עורכי דין יכלול רק את שמות השותפים בחברה, לא שמות עסקיים נוצצים ואפילו לא שמות של עורכי דין שכירים. על חברות רגילות יש הרבה פחות הגבלות בנוגע לשם. השני הוא מטרות החברה. בעיקרון, לפי חוק החברות, חברה ישראלית יכולה לעסוק בכל מטרה חוקית, או במטרות שפורטו בתקנון, או בכל דבר חוץ ממה שפורט בתקנון, כלומר לעסוק רק פעילויות מסוימות. לחברות עורכי דין לעומת זאת, מותר לעסוק רק במתן שירותים משפטיים, וגם בפעולות העזר שרלוונטיות לעיסוק הזה, והן בלתי נמנעות. רק מטרות כאלה. העניין השלישי הוא הגבלת האחריות, או ליתר דיוק, איסור הגבלת האחריות. בעיקרון, חברה בישראל יכולה להיות באחריות מלאה של בעלי המניות, או באחריות מוגבלת, מה שנקרא בע"מ, ואז זה גם יהווה חלק מהשם שלה. זה כמובן ייקבע בתקנון, וכמו שאמרנו, ייכלל בשם למען יראו ויראו. לחברות של עורכי דין ושל רואי חשבון, לעומת זאת, אסור להיות בערבון מוגבל. החברים חייבים בחובות החברה במלואם באופן אישי. זה כמובן אמור להגביר את אמון הציבור כשהוא עושה עסקים עם חברות כאלה. מה רוצה לעשות החברה הזאת? כמובן שהיא רוצה להרוויח כסף. אז שימו לב שאת ההכנסות חברת עורכי דין תחלוק רק עם עורכי דין.
מעבר לאלה, מותר לשתף בהכנסה רק בני משפחה של שותף שהלך לעולמו לא עלינו, ובאים בנעליו. מה עוד יש במשרד עורכי דין? והרבה מסמכים. בנושא הזה חיברה המועצה הארצית כללים מיוחדים. הכללים קובעים, בלי קשר לחוק ההתיישנות, שעורך דין ישמור במסמכו מסמכים 5 שנים לפחות מיום סיום הטיפול. ביאור חומר, תוך תקופה קצרה יותר, מותרת רק בהסכמת הלקוח בכתב. מצד שני, יש גם מסמכים שמעצם טבעם נועדו לשמירה, כמו צוואה. אלה יישמרו כל עוד הלקוח לא הודיע שהוא רוצה אחרת. בכל מקרה, לפני שנפטרים מחומר של לקוח, גם אם כבר חלפו 5 שנים, צריך להציע ללקוח או ליורשיו, לא עלינו, להעתיק או לשמור חומר אם הם מעוניינים בזה, טרם הביאור. עד כאן, ואנחנו נתראה בנושאים הבאים.